למה לספר הזוהר או צמח. ואני כשלעצמי בא לענות פה על שאלה שהוא שאל או אמר, שיש אנשים שהם רחוקים מהחוכמה, כך אמר באות מונטט, זה על סמך מעשיות בדויות. אומרים שמחברו של הספר הוא רבי משה דלר. אומרו שאני לעצמי הרי מיום שזכיתי בו השם יתברך להתבונן מעט בספר הקדוש הזה, לא עלה על דעתי או לא עלה על ליבי לחקור ביחוסו. ראשית אנחנו צריכים לראות פה את היחד של בעל הסולם לעניין של ההיסטוריה. בסוף כל סוף, מה זה משנה מי חיבר אותו? משנה מה תוכנו. הרי אם אני נאמר שהיו כותבים היום את הספר הזה, מה זה משנה? אלא שיש סיבה ויש תוצאה. אבל אם התוצאה כבר ידועה לי, ולמה לי להתחקות על הסיבה? רוצה לומר, אם מישהו קדמון כמו רבי שמעון בר יוחאי כתב אותו, אז התוצאה שלו צריכה להיות כזו או אחר. כלומר, במעלה גבוהה. אם רבי משה דלאון כתב אותו, גם מעלה גבוהה, אבל הרבה פחות גבוהה ממה שתנא כמו רבי שמעון בר יוחאי כתב אותו. אז בעצם, הוויכוח מי כתב אותו, רק בא לגלות לי את גודל תוכנו, או שהוא פחות גדול בתוכנו. אבל אם כבר גיליתי את תוכנו, מה אכפת למי כתב אותו? הרי אתה רוצה לתת לי חקירה מי כתב אותו כדי להגיד לי מה תוכנו, אבל אני יודע כבר מה תוכנו. אז מה אכפת למי כתב אותו? כמו שיש לי יהלום, אני לא יודע להעריך את גודלו, לא יודע להעריך את הטוב שלו. אז אני שואל, מי נתן אותו? איפה קנית אותו? מאיפה הדבר הזה וכן הלאה, ולפי זה אני מנסה להעריך אותו. אבל אם אני יודע, מומחה ביהלומים, מה אכפת עם איזה מכרה או מה? אני מסתכל כמה קראתי יש בו, מסתכל כמה זקותו, ולפי זה אני בודק כמה שווה אותו יהלום, כמה הוא מלוטש יפה וכן הלאה. לכן אומר, מטעם פשוט לא חקרתי בו, לא חקרתי לראות מי כתב אותו, כי לפי תוכנו של הספר, עלה בליבי מעלת יקר התנא רשב"י, לאין ערך יותר על כל התנאים הקדושים. זאת אומרת, הלכתי הפוך. אמרו לי, היהלום הזה הוא יהלום שיש רק במכרות באוסטרליה. אין במכרות אחרות. אז אני הלכתי הפוך, אני יודע, התוצאה פה זה, זה יהלום יקר מאוד, אז ברור שזה מהמכרות באוסטרליה. כי רק באוסטרליה יש יהלומים כאלה יקרים. לכן לאחר שראיתי את מעלת הספר הזה, היה ברור שמי שכתב אותו זה תנא. זה לא סתם תנא, אלא אחד מהגדולים שלו. ולכן, כשסתכלתי על היהלום ואמרו לי, שאלו אותי מאיפה הוא, ודאי לי שזה מהתנאים. ועוד כששמעתי שזה מרשב"י, אני לא חוקר היסטוריה, מה אכפת לי אם זה מרשב"י או לא? אבל הם אמרו לי שזה מרשב"י, אז בזה עלה בי מעלת המכרות באוסטרליה מאוד מאוד, כי אמרו לי זה מאוסטרליה. ואם היה מתברר לי בבירור גמור שמחברו הוא שם אחר, כגון רבי משה דלאון וכדומה, אם היו אומרים לי שהיהלום הזה הוא מיוגוסלביה ולא מאוסטרליה, הייתי אומר, המכרות ביוגוסלביה הם דבר עצום וגדול יותר מהמכרות באוסטרליה. למה? כי היהלום הזה בא משם. רוצה לומר סוף כל סוף, מה אכפת לי מאיפה זה בא? העיקר התוכן של הדבר. אבל בגלל שאני מכיר את המכרות, ואני יודע שמהמכרות האלה של רבי משה דלאון לא יכול לעלות כזה דבר, לכן אני מבין שזה מהתנא רשב"י. אבל אם היו אומרים לי שזה רבי משה דלאון וכדומה, הרי אז גדול אצלי מעלת האש רבי משה דלאון יותר מכל התנאים הקדושים,
וגם רשב"י בכללן, אם הוא כתב כזה דבר. כל התשובה שלו, וצריך להבין אותה, היא הולכת על התוכן ולא על המקור ההיסטורי. היות והתוכן הוא כזה, ותוכנים כאלה יכולים לבוא רק מתנה ולא מאדם אחר, לכן ברור שזה מהתנאים, ברור שזה מרבי משה גדול. אומנם, באמת לפי מידת עומק הרחומה שבספר, אם הייתי מוצא בבירור שמחברו הוא אחד ממחת הנביאים, היה זה מקובל על הליבי ביותר מליחסו לאחד התנאים. כאמור, מעלת הנביאים היא הרבה יותר גדולה, ולפי תוכן הספר ראוי היה להיות בו שהוא יהיה עוד יותר גדול מהתנאים. כל שכן אם הייתי מוצא שמשה רבנו קיבל אותו בהר סיני השם יתברך עצמו, אז הייתה שוכחת דעתי לגמרי. כי לא נאה ולא יאה חיבור כזה. לפיכך, כיוון שזכיתי לערוך ביור מספיק השווה לכל בעל עיון להבין מעט מה שכתוב בו בספר, אני חושב שכבר נפטרתי בזה לגמרי מלתרוח עוד ולהכניס עצמי בחקירה הזאת. כי כל משכיל בזוהר לא יוכל להסתפק עוד שמחברו יוכל להיות איש פחות במעלה והתנא רשב"י הקדוש. ואני הייתי אומר שלנו אין נפקא מינה גדולה אם זה אדם כזה או אחר, ובשביל מה להיכנס לוויכוח הזה בכלל. זה ספר עצום וגדול שיכול להראות לנו דרכי נפש אמיתיים ונכונים, ואם כך נלמד אותו, נלך על פי אורו, נשכיל את נפשנו בדרכי הנשמה ונלך על פי. מה יש לנו לחקור חקירה היסטורית אם זה נכתב במאה ה-13 או במאה השנייה? מה אכפת לנו אם זה נכתב לפני 2,000 שנה או לפני 900 שנה? מה זה משנה? הרב, מה ההבדל מבחינת הגילוי שבספר הזוהר, מבחינת האור שבספר הזוהר, מבחינה פנימית בין משה רבנו, הנביאים, רשב"י, רבי משה דיליון, לא דבר על ההיסטוריה, מבחינת הכלים. ככל שהדור יותר מוקדם, הכלי יותר זך. ככל שהכלי יותר זך, הדור הולך ופוחת מבחינת הזכות של הדורות. ככל שהכלים יותר זקים ומתקרבים יותר לנתינת התורה מהקדוש ברוך הוא ממשה רבנו בהר סיני, אז הכלים יותר זקים. אם הכלי יותר זך, אז יותר קל לפצח את הלבוש ודרכו לחדור לסודות הפנימיים. ככל שאנחנו מתרחקים בדורות, אז הכלי הוא פחות זך. אם הכלי פחות זך, הלבוש יותר מכסה על האור. כמו שאתה נסה ללמוד על החשמל מתוך הכוס, גם בתוך הכוס יש מידה מסוימת של חשמל. יותר קל ללמוד על החשמל ישר מהזרם עצמו, כאשר מודדים את מרוצת האלקטרונים. אבל מי שלא לומד על זה, לא רואה את זה דרך מכשירים חשמליים וכן הלאה. ואז כל אחד יכול לתפוס את החשמל תפיסה יותר יסודית, וככל שאתה תופס את זה באופן יותר יסודי, כך אתה מבין את הדבר טוב יותר, כי אתה הולך למגמה יותר עמוקה שלו, יותר כללית שלו. אפשר לתפוס את החשמל כמו ילד קטן, לפי המכשירים החיצוניים, אבל הוא מחוסה, ואפשר לתפוס אותו לפי
פיזיקה גרעינית. עכשיו אתה תופס יותר את היסודות של החשמל. לכן השאלה מאיפה הוא בא, החשמל. אם הוא בא ממקור עמוק או ממקור לפניו. אם אני לומד מקור לפניו, לפני החשמל, מה שעשה אותו, אני אבין את החשמל יותר טוב. לכן אומרים לנו אותו דבר מצד הכלים. ככל שהוא יותר מוקדם בדור, הוא כלי יותר חשוב. יותר זך. אז היינו שואלים שאלה. האם זה אומר שתורת בעל הסולם היא פחות טובה מתורת הארי הקדוש? תורת הארי הקדוש פחות טובה מהתורות של המקובלים שהיו לפניו? אנחנו רואים למשל שיש הדרכה של הארי הקדוש לרבי חיים ויטל לא ללמוד את כל הספרים של דורות ראשונים שהיו לפניו מזמן הרמב"ן עד בזמן הארי, מכיוון שאפשר להתבלבל בהם. לא שהם לא נכונים, אבל אפשר להתבלבל בהם. כי הם כתבו מיחסי אורות, דיינו התלבשות אורות בכלים, ולא מיחסי כלים. ולנו קשה לתפוס את זה. אפשר להתבלבל שם מאוד. ואם כך אנחנו, זנחנו מה שהיה אחורה, ובאנו ללמוד מה שהיה קדימה. פה צריכים להבין נקודה חשובה. בעל הסולם ודומיו, הם... התורתם בעלת ערך מבחינתנו הרבה יותר גדולה ולמשל ללמוד רק את התורה, אבל היא ניתנה ממשה רבנו מפי הגבורה ישירות. אם כך היינו לומדים אותה ולא היינו צריכים ללמוד את מה שנותנים לנו היום. אם כל החקירה היא מה בא קודם, היות ולכאורה זה כלי יותר זך, אז למה לא ללמד תורה ממש? כי היא באה מפי משה רבנו ודאי. ולמה לא נלמד גמרא? ולמה נלמד קבלה שבאה יותר מאוחר? ואפילו אם היא באה מהתנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, אז היינו צריכים ללמוד קודם משניות שבאו לפני התנאים, והתנאים רק זה הגיע אליהם מדורות קודמים, והם דיברו ביניהם את זה, ורק אחר כך זה נכתב, והגמרא עוד נכתבה מאוחר יותר. אז אם נאמר שרבי שמעון בר יוחאי היה תנא, אז נלמד לפחות משניות לפני. והתשובה, שאם הדור היותר מאוחר תופס את הדור היותר מוקדם, אז הוא זוכה במעלה יותר גדולה מהדור היותר מוקדם. אם הוא משיג אותו, אם הוא מתקשר אליו. אבל אם הוא רוצה להמציא דבר חדש, אז הוא לא יכול להשיג יותר מהדורות הקודמים, וצריך ללמוד לפי הדורות הקודמים. הטעם שלנו ללמוד את תורת בעל הסולם, הוא לא שותר את הדורות הקודמים, הוא רק מפרש אותם. זה נותן לנו מבוא להיכנס גם לתורה שלהם, כמו למשל. ללמוד את התורה עצמה בסדרים של מעבר לזמן ולמקום, ולכן זה נותן לנו להפשיט את התורה שפעם ידעו להפשיט אותה לבד, והיום נותן לנו כלים להפשיט אותה. לכן יוצא שטוב לנו ללמוד היום דברים של מקובלים כמו בעל הסולם והרבש יותר מאשר מקובלים קודמים, כי הם מפרשים לנו את הדרך טוב יותר, מתאים יותר לנו, וגם לא מפספסים את האור הגדול של הדורות הראשונים, כי הם מקושרים אליהם. אז אם נחזור לשאלה של משה, מה נפקא מינה שלנו, מה ההבדל אם זה נכתב על ידי משה רבנו, או רשב"י או רבי משה דלאון? בזכות הכלי. ומה אכפת למה זכות הכלי? התורה היא יותר זכר, כאשר היא נכתבת בכלי יותר זכר. ככל שיש פחות לבושים, יש פחות סיכוי שהיא השתבשה. ככל שהיא עברה יותר ידיים, פחות שומשה, יש סיכוי יותר טוב שהיא השתמרה. אבל שוב, אנחנו רואים שבעל הסולם מתייחס לזה, לתורה הזאת, כאילו ניתנה מהר סיני ממש. למה? כי ברגע שרבי שמעון בר יוחאי התקשר לתורה הזאת וכתב אותה
מפי הגבורה ממש, כיוון שהוא היה מקושר, לכן צריך לומר שהתורה הזאת ודאי כמו ניתנה מסיני. כתב בסוף, כי כל משכיל בזוהר לא יוכל להסתפק עוד שמחברו יוכל להיות איש פחות במעלה מתן הרשב"י, אז מה החוקרים שלא מבינים את זה, מה עושה אותם לא משכילים בזוהר? מה זה משכיל בזוהר בעצם? משכיל בזוהר זה אומר שמקבל את שכל הזוהר. אם תקרא את הספרים שכתובים על החקירות מי כתב את ספר הזוהר, אז איך הספרים האלה בנויים? ראיתי איזה מכתב בצרפת של רבי משה דה-לאון שכתב לזה בפולין, וראיתי עוד מכתב כזה שכתוב שם, והמכתב הזה לפי חקירות כאלה וכאלה דומה למכתב ההוא, והמכתב ההוא דומה למכתב הזה, ובגלל שהספרים האלה כתובים באותה לשון שכתוב במכתב הזה, אז כנראה שזה מאותה תקופה. זו צורת החקירה שלהם. זאת אומרת, החקירה שלהם היא חקירה היסטורית והשוואת מסמכים. זה מה שהם כותבים. הם בכלל לא מתעסקים במה כתוב בזוהר, אלא כשהם מתייחסים כבר למה כתוב בזוהר, זה רק על הכתבים שכתובים מבחינה היסטורית. אם כתוב רבי אבא אמר, אז הם שואלים איך יודע רבי שמעון מה רבי אבא אמר. זו הטענה שלי. כל מיני טענות שנראה להם שזה כתוב יותר מתאים ללשון של רבי משה דה-לאון. לכן החקירה שלהם, של חכמי האוניברסיטה, או כל אלה שאינם משכילים בספר הזוהר, הם משכילים בהיסטוריה. וגם בזה אתה רואה שהם לא משכילים. כי הם חוקרים לפי דברים חיצוניים. אבל פה בעל הסולם אומר לך, אני מסתכל לפי דברים פנימיים. אין חקירה טובה יותר מזה. וחוץ מזה צריכים לזכור שוב ושוב שזה בכלל לא משנה לנו, בכלל לא משנה מאיכן זה הגיע. משנה מה התוכן של הדברים. האם אנחנו מקבלים על עצמנו את התוכן הזה שהוא תוכן אלוקי או לא? אם הוא תוכן אלוקי, נלך אחריו. אם הוא תוכן שאינו תוכן אלוקי, נעזוב אותו.